יש לנו דבר מאוד מעניין בפרשת עקב, מצווה מן התורה, וזוהי מצוות ברכת המזון. כתוב, ואכלת וסבעת וברכת את השם אלוקיך. יש כאלה אנשים שחושבים וברכת זה ברכת עם חטא, ברכת זה עם חף. יש מצווה לברך את הקדוש ברוך הוא, הביא לך אוכל, הביא לך לחם, צריך לברך את הקדוש ברוך הוא ברכת המזון. ידוע הדבר שברכת המזון מתחלקת לארבע מקרים מסוימים. הארבע ברכות שיש לנו, השלוש ברכות הראשונות הן מדאורייתא כמו שכולם יודעים, והרביעית היא מדרבנן. חכמים הגיעו אחרי זה וסידרו אותה. השלוש ברכות הראשונות, הראשונה תיקן אותה משה רבנו, השנייה תיקן אותה יהושע בן נון, השלישית דוד המלך ושלמה המלך, והרביעית תיקנו אותה אחרי זה חכמים על איזה מעשה שהיה שם עם הרוגי ביתר. לא ניכנס לזה עכשיו. חז"ל מלמדים אותנו שיש סגולה מאוד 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 גדולה בברכת המזון, סגולה לפרנסה. כולם יודעים שאסור להכניס שום דבר בעולם הזה לפה. אוכל עכשיו תפוח, צריך לברך בורא פרי העץ. אתה אוכל עכשיו אבטיח, בורא פרי אדמה. בייגלה, כל מיני דברים אחרים, קרואסונים, צריך לברך בורא מיני מזונות. אתה שותה כל שתייה שאתה שותה, שהכל נהיה בדברו, אלא אם זה יין של קידוש, שזה בורא פרי הגפן. ויש לנו דבר מאוד מעניין, שאנחנו בערב שישי למשל, אחרי הקידוש, אנחנו הולכים עושים נטילת ידיים. אנחנו לוקחים את הנטלה, ואנחנו מוזגים שלוש פעמים לכל יד, ושלוש פעמים ליד השנייה, ואז מברכים, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו ומצוותיו, וציוונו על נטילת ידיים. חכמים מסבירים לנו שהמילים על נטילת ידיים, השלוש אותיות הראשונות הם אני. זאת אומרת שאדם שיזכה לעשות נטילת ידיים וברכת המזון, לעולם לא יגיע למצב של עניות. למה? כי כתוב שברכת השם היא תעשיר. ברכה של ברכת המזון יש בה הרבה הרבה סגולות. כמו שכולם יודעים, שכתוב בספר החינוך, שכך מקובל אני מרבותיי, שכל הזעיר בברכת המזון, מזונותיו מצויים לו בכבוד כל ימיו. תראה איזה הבטחה. אם אתה נזהר לפני שאתה אוכל לחם, ללכת, ליטול ידיים, שלוש ושלוש, לברך על נטילת ידיים, להגיע ללחם, לחלה, לברך, המוציא לחם מן הארץ, תאכל, סלטים, דגים, בשר, כל מה שאתה אוכל, סיימת, קח את הסידור, תברך ברכת המזון. ברכת המזון, זוהי ברכה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, שאם אדם ידאג לקרוא את ברכת המזון מהספר, ודווקא מהספר למה? כי כתוב בהלכה, שאפילו אם אתה יודע את ברכת המזון בעל פה, לפעמים אדם מתחיל לברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, האל עזן אותנו את העולם כולו בטובו, מתחיל, ואז פתאום יש לו כל מיני מחשבות, פתאום הוא מסדר את המזלג, מזיז את הצלחת, מזיז את זה, וזה דבר לא טוב. לכן מלמדים אותנו חכמים, כדי לברך ברכת המזון בכוונה, תברך אותה מאיפה? דווקא מהסידור, דווקא מתוך הברכון. למה? שיהיה לך בזה יותר כוונה. ולכן, כשאנחנו אומרים פותח את ידיך, יש שם מאוד קדוש, פי א' י', שהגימטריה שלו זה 91, שזה מלאך שהוא ממונה על הפרנסה, וגם הסופי תיבות של פותח את ידיך, פותח בסוף יש ח' את ת' בסוף, וידיך יש ח' סופית. זה גם כן מלאך, ח' ת' ח' זה מלאך גם כן שממונה על הפרנסה. כשאתה מברך את הברכות האלה בכוונה, אתה זוכה לברכה מאוד מאוד גדולה מהקדוש ברוך הוא. אתה זוכה לפרנסה בשפע. ולכן, כשאדם יזדמן לו, אומרים חכמים, כשאדם יזדמן לו ללכת לאכול אצל חבר או באיזה מסעדה או לא משנה איפה, אומרים חכמים, אל תתעצל. קום, תלך תיטול ידיים. ותדע לך שכל הפרנסה, כל השפע, כל הצינורות, הכל נפתחים מאיפה? מברכת המזון. ולכן תברך אותה בכוונה, תברך אותה עם, איך אומרים, מתוך הסידור. ועל ידי זה, אתה תצליח בחיים שלך. לכן חז"ל מלמדים אותנו, יש לך מצוות עשה, מצוות עשה מן התורה. במיוחד עכשיו, הנה אנחנו לקראת עכשיו, עוד מעט אנחנו כבר נכנסים לחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. מספיק שאדם מקבל עצמו דבר אחד, ריבונו של עולם, תראה, אני עסוק בעבודה, אני כל היום הולך, הרבע שעה, 20 דקות, שאני הולך עם חבר שלי, עם השותף, לאכול ארוחת צהריים, מהיום בלי נדר, ריבונו של עולם, לפחות 40 יום תתחילו. 40 יום, נכנסת למסעדה, נכנסת לאכול. אתה אוכל כמובן אם אוכלים לחם, וזה המוציא לחם מן הארץ, תלך, תיטול ידיים, שלוש ושלוש, תברך על נטילת ידיים, תברך המוציא, תברך ברכת המזון, ורק תצליח בחיים שלך.